ותדעי לך, ותדעי לך, תיקון של קאנט יותר קל לתקן מתיקון קאנט פנימי, דופן פנימי. בטח, זה מורכב יותר, מאוד. כי פה, איך אני אסביר לך, יש לך... ליטשתי, לא צריך. ליטשתי. כן, כן, מעולה. שלא יהיה לי פיצוץ. אל תדאגי. פה יש גישה, פה אין גישה לנפח. לכן צריך מלמעלה. פה יש גישה, אפשר להכניס. וזה גם יותר מורכב, כי זה פנימי. צריך להיות מקצוען לזה. אבל אני הבן אדם הנכון, אני ממש מקצוען.